הופ, הופ, לה לה לה, טה לה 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 לה. תראו. לא, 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 חיותי. תקשיבו, חלק מכל נושא המנטליזם, בסוף זה התעסקות עם המוח, אז הרבה דברים שמנטליסטים אוהבים להראות, זה שיש זיכרון מטורף, כל מיני משחקים של זיכרון. עכשיו, יש המון טכניקות לשיפור זיכרון. למשל, קרמי, מה המספר הטלפון שלך, אם אפשר? להגיד לך בנפס? כן, אם את רואה. 2547, כי מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים מספר ארוך, תקיעו אותו לכמה מספרים יותר קצרים, יותר קל לנו לזכור. גם לפי איך שאמר, אני בטוח שהמספר יצטרך כבר שנים, עוד לפני שהוסיפו אותה עוד ספרה, נכון? זה שוב, זה פשוט לפי התכונות שאמר. כן, פעם זה היה רק 054, והוסיפו עוד ספרה. עוד 4. גם היה טלפון עם חוץ. דרך אגב, אתם יודעים איפה עוד? אתם יודעים איפה עוד משתמשים בזה? עכשיו זה זמן שלי? את גנב גם את הזמנים שלנו. אז זהו. איך זה מרגיש? רגע, איך זה מרגיש? לפני ההופעה הוא נתן לי פתק. הופה. עכשיו. שש, תגיד לב. בכל מקרה, באתי להגיד, אתם יודעים איפה עוד משתמשים בטכניקה הזאת בשביל לזכור? בלוחיות רישוי. לוקחים מספר של 8 ספרות וחיכו אותו 3 מספרים יותר קצרים. עוד דוגמה לטכניקה לשיפור זיכרון, נגיד, מה השם? אילן, אתה נשוי? לרחל, רגע, שאלת כן, לא, אל תיכנס לפרטים, לא, שאלת כן, לא. תאריך נישואים, אתה זוכר? לא. עכשיו אתה עושה עכשיו לא פידה, לא, זה בדיוק מה שבאתי להגיד. בגלל זה אמרתי כן, לא. בגלל זה אמרתי כן, לא. פחד. זה מה שבאתי להגיד, פחד חברים, פחד זה מעיד זיכרון מצוין. למה? אבל הוא אמר. אבל... ואז תראה איך רחל ידעת לגרום עכשיו. אנחנו זוכרים, זוכרים. רגע. אבל... רחלי, תראי, תראי, לי יש כאן... את הספר עלילות שרלוק הולמס, הפתקאות שרלוק הולמס. את הספר הזה בתקופת הקורונה אני שיננתי אותו בעל פה. יש כאן בערך 200 עמודים, כל עמוד בערך 100 מילים, זה אומר שיש כאן בסביבות ה-20,000 מילים, ואני זוכר כל עמוד, כל פסקה, כל שורה, כל מילה, עד כדי ככה אני משמע בקורונה. האם את רוצה לבדוק אותי? גם לא היה. מה אמינה? לא לאהבה, כפיים! סתם, תראי. יש פה אמינה שיודעת את התנ"ך בעל פה. יפה, רגע, כרמית, תחי, תפתחי איזה עמוד שבא לך, תגידי את המספר עמוד, נגיע לך מהשורה הראשונה. תפתחי איזה עמוד, תגידי לך את המספר עמוד. אדל פספרה, הראשונה. איזה עמוד? לא, דף הראשון. לא, אני שואל כל שום כלום, תפתחי באמצע, תפתחי באמצע. פתח, באמצע. איפה שהוא באמצע, את יודעת. פתחתי. איזה עמוד? 70. השורה הראשונה, הרפתקאות שרלוק הולמס, אני צודק? מגיע לי כפיים? כל העמודים. כן. כל העמודים, העמודים של הישראל. נכון, זה הכותרת. צחקתי. אבל. כי זה נפתח בקלות העמוד הזה, זה כי אתה משתמש בזה. לא, כל העמודים. כל העמודים הם ככה. זה הכותרת. אבל. קרמית, בואי, תראי מה אנחנו נעשה. בואי, תראי מה אנחנו נעשה. קודם כל, את רוצה לתת איזה רפרוף בספר, לראות שבאמת זה ספר ולא כל העמודים אותו דבר? אוקיי, עכשיו תראי מה אנחנו נעשה. תקשיבו. מה אתה רואה? מה לא יודע כקרוא? קורא באנגלית, אם אני שקר באנגלית, תקראו איזה מספר. תראו, תקצרי גם. תעצון. תקשיבי מה אני רוצה שנעשה, תראי, תראי. קרמית, כדי, הרבה פעמים... צריך לעשות איתי כסף יותר פעם. למה, את לא מצליחה לקרוא? אני רוצה עכשיו לעשות דיקטרי. רגע, בואי, קרמית, בואי. למי יש משקפיים למדל? אני רוצה לתפוס את מי שרואה. תראה אותך. אבל את רצה. אתה קורא? אוריאל. סוף, אמר כן. עוד כוס. אז בואי. תראי מה אנחנו עושים. את מעריכה את המופע. תראי מה אנחנו עושים. סליחה, זה זמן במה שלי, נקשבתי לכולם. אתה תיפלתי לכולם. תראי מה נעשה. אתה יכול ללכת להופיע איתו ביחד. קרמי, הרבה פעמים כשעשיתי את הכל הזה אמרו לי, צאט, אז מה שאנחנו נעשה כדי שאני לא אציץ, אנחנו יכולים לעמוד גב לגב. זה אומר שאתה עומד עם הפנים לשם, אני עומד עם הגב אליי. עכשיו, מה שיקרה, קרמי, זה שאם אני אנסה להציץ, אז אני אצא לעשות משהו כזה, ואז תראי שאני מציץ. נכון? זה מה שאומר שאני לא אוכל להציץ, סבבה? קרמית, את איתי? אז אנחנו עומדים גב לגב. את מוכנה? תפתחי באיזה עמוד שבא לך. איזה עמוד שבא לך תפתחי? שקט. לא,
פתח בעמוד? אני מחכה לך, שגידי לא רק איזה עמוד פתח, צריך כל, אני לא קורא מחשבות. עמוד 56, תני לי רגע להיזכר. את איתי, קרמית? 56, אם את תספרי, יש שם 3 פסקאות, נכון? יפה, אבל שלוש פסקאות זה כאן, תפתחי, לא איזה מרה, התמכרתי לה טיפה מרה, סתם, תפתחי עמוד אחר, תפתחי עמוד אחר. אני שוב, אני תמיד מתחיל בקטן ועולה. איזה עמוד פתחת? איזה עמוד פתחת? 90. 90, רגע תני לי לזכר, 90, יש, זה יש שם איזה 6 פסקאות, נכון? והפסקה, בוא נגיד, השלישית, אני זוכר, זה השם שלו, זה וינסנט? צדקתי? אז לא מגיע לי כפיים? רגע, בואי נעשה את זה עוד פעם, סובבי, פעם אחרונה, סובבי. אני רוצה שתזכרי את הספר, תקשיבי. תזכרי את הספר. קרמי, את איתי? אל תפתרי את הספר, רק תגידי לי, רק תגידי מספר עמוד, אל תפתרי את הספר, רק תגידי מספר עמוד. לא, לא, תסגרי את הספר, הספר סגור. אמרת לי שאני מספר עמוד. כן, אבל תפתרי את הספר. לא. תגידי לי רק מספר עמוד. לא. יש מספר, איזה מספר עמוד? 50. 50, רגע, תני לי רגע להיזכר, 50. 50 יש איזה 7 פסקאות, והפסקה השביעית מתחילה, ועשית בחוכמה רבה או משהו כזה. לא, תבדקי, 50. אין, בטח שיש 50. הנה, 50 ו... זה 59. לא, 50. 59. 50, הנה, תסתכלי. זה לא, הנה, זה 51 וזה 50. ומה כתוב פה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. נו, 7, אמרתי 7 פסקאות. אמרתי לך 59. ומה זה, מה זה? לא, אדוני. אבל מגיע לי כפיים? רוצה לעשות עוד פעם? בואי נעשה עוד פעם, בואי. אני אעביר לך את כל הסרטונים, אל תצלם. אני חושבת שזה קל פה? עושה לעשות הפוך? לא, אמרתי שזה לא קל. בואי נעשה הפוך. תושיטי יד קדימה, לא, לא. תושיטי יד קדימה. תניחי את הספר, את היד על. הפוך. איזה עמוד יצא? תגיד לנו שנייה אחת. 91. לא רואים פה, אני מצטערת. גם אצלי לא רואים פה, אני מצטערת. מה כתוב בעמוד 91? תראי להם. את רוצה משקפיים? איפה? איזה פסקה, איזה שמה? הספר שלו ריק, לא הבנתם? אבל רגע. ליאור, קודם כל הספר הזה באמת זה. ואיזה עמוד אמרת? 91. זה כמו הספר שלו. זה 87? 89? 91? תספרי ליאור, 1, 2, 3, 4 פסקאות? צדקתי, ותראי שנגיד הפסקה השלישית. לא השלישית, השנייה יותר מגניבה. השנייה, הדבר הראשון שהוציא אותנו משלוותנו... הייתה מודעה. מה זה? זה הדבר הראשון שהוציא אותנו משלוותנו, כתוב שם בהתחלה? אז מגיע לי כפיים. כן, אני מאוד מרגיש אותך. שאני שואל. הוא כוסר. ברור שבן... כבר הפנים לא רוצה. אתה רוצה לקודם?